העולם משתגע לגמרי. נסראללה משתלט על לבנון, פיגוע תופת במוסקבה, 64 הוצאות להורג באיראן, הפגנות במצרים ומאומות באלבניה. נורא. כן, הביבי הזה. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא מסור פנים. התוכנית שלעולם לא תמנע מאף אדם להביע את דעתנו. ונפתח בכמה ידיעות. בעקבות מינוי מועמד החיזבאללה נג'יב מיקאטי לראש ממשלת לבנון, אומר מנהיג הנוצרים סמיר ג'אג'ה כי נסראללה יהפוך את לבנון לעזה שנייה. נסראללה הגיב שהוא דווקא מעוניין להרגיע את הרוחות, וכי על מועד הלווייתו של ג'אג'ה תבוא הודעה. מפלגת העבודה מינתה את מיכה חריש ליושב ראש הזמני של המפלגה. חריש נאלץ עקב כך להתפטר מתפקידו כראש מועצת הקולנוע הישראלית, אולם אמר, אינני מצטער, אחרי הכל קיבלתי תפקיד ראשי בקומדיה של המדינה. שלום עכשיו, הוציאה הודעה חריפה לעיתונות ובה נאמר כי ראש הממשלה בנימין נתניהו שכח מה זה להיות דמוקרט. נוסח ההודעה התקבל ברוב של אחד בעד ואפס נגד. זעם בטורקיה וקריאות מוות לישראל בעקבות אלחנן, תזכיר לי על מה יש עכשיו זעם בטורקיה וקריאות מוות לישראל? בדרך על המשט, לא? זה כבר היה. אולי על זה שפרס לא הסכים עם ארדואן? היה. אולי הזעם בטורקיה והקריאות מוות לישראל זה על זה שהעליבו להם את השגריר, לא? לא נראה לי. יש לי, על הבנייה בירושלים. לא, זה בחודש הבא. אני חושבת שהם זועמים על... הנה מצאתי. זעם בטורקיה וקריאות מוות לישראל בעקבות דוח טירקל שקבע כי צהל נהג כשורה בעת ההשתלטות על המרמרה. שלום לראש ממשלת טורקיה ארדואן. מה את רומזת? שרק אתם רוצים שלום תורגלינו? סליחה, אני לא התכוונתי ש... אתם לא תצליחו לרמות אותי. טורקיה חכמה. מוות לישראל! רגע, שנייה, מה ארדואן? תתנצלו! שנייה. אני מבינה שגם לכם הייתה ועדה שהגיעה למסקנות אחרות, אבל הסרט מאמת את הגרסה של צהל. זה בגלל שאתם מפרשים כל דבר בדרך שלכם, תורגלינו. מה זאת אומרת מפרשים בדרך שלנו? איזה פירוש יכול להיות לזה? זה ברור לגמרי. הרי ראיתם את החייל שיורד ממסוק עם תותח, רימונים וטנק. איפה ראית תותח, רימונים וטנק? חייל, מה ירד עם רובי פיינבול? אחר כך רואים שאנשים על האונייה עוזרים לו לרדת, תורגלולום. הם מכניסים לו מכות עם אותות ברזל. בשביל לעזור לו לרדת, תורגלולום. כמו שעזרנו לארמנים לרדת ביחד לבורות. עזרנו להם עם אותות ברזל, עם עת חבירה, עם הכל. כי הטורקים זה עם הומני. תתנצלו, תורגלולום. אתם ניסיתם לנקר לחיילים שלנו את העיניים. נו! וכשבא אליך אורח, אתה לא מנקר לו את העיניים? לא. כי אתה בן אדם מנוכר, תורגלולום. אצלנו זה הכנסת אורחים. מוציאים לאורח את העיניים כדי שהוא לא יראה את הדרך החוצה ויישאר. ובשביל מה היו לאנשים על האונייה רימוני הלם ואקדחים? בשביל המסאז'. מסאז'? מסאז' טורקי. נכון, זה קצת חזק, אבל זה בגלל שטורקיה חזקה. טורקיה חכמה. לטורקיה יש כבוד! מוות לישראל! מוות לישראל! אז למה אתם מתקפים... ואני גבוה. אתם יודעים שאני גבוה, ואנחנו יותר טובים ממכם בכדורגל. בסדר, אבל אני אומר רגע. ש... רגע. מה זה? זה המבט של הזעם הטורקי, אתם לא רואים את התמונות שלי. אוקיי, אבל בשביל מה הקריאות מוות לישראל? אתם לא יודעים, מוות לישראל זה בטורקית אהבה ושלום לכל העולם. הבנו, מר ארדואן, תודה לך. מוות גם לכם, לטורקיה יש כבוד, אני גבוה, ותתנצלו. איך יצאתי? עם כבוד, נכון? כדאי באמת שנבין קצת יותר את הטורקים. הרבה מילים בעברית מקורן בטורקית. כן, למשל קיוסק. או יוגורט, או טבו. וגזוז. כן, והמילה הכי ידועה שמקורה בטורקית. טמבל, טמבל. באתר הרשמי של גביע הפדרציה לטניס נשים נטען שהתחרות הבינלאומית שתיארך בעוד שבוע באילת מתקיימת בשטח מצרים. לאחר פרסום הדברים נרשם זרם גדול של פליטים אפריקנים שנמלטו מאילת לכיוון כביש הערבה. הרמטכ"ל המיועד יואב גלנט העיד במשך 3.5 שעות בפני ועדת חקירה והכחיש את האשמות המיוחסות לו בדבר השתלטות נרחבת על קרקעות. בסיום עדותו חזר גלנט למכוניתו ונסע מהסלון בחזרה לחדר השינה. שתי פרסומות וחזרנו. יישארו איתנו. השיחה הבאה היא שיחה אמיתית שהוקלטה מבית מפעל הפיס.
הלו. שלום, אני מדברת עם יריב? כן. מדברת אראלה, ממפעל הפיס. אראלה מהרדיו? כן. מה תגידי מה ספר לך שזכית ב-250,000 שקלים? מה? באמת? אני בחיים שלי לא קיבלתי סכום כזה. אתה בטח מתרגש. מתרגש? מותק, דברי איתי רק ביורו ובשבע ספרות, אוקיי? אבל. אבל, כן. 250,000 שקל. חוצפה. שלום עכשיו. אתה זוכה, המדינה בוכה. למה היהודים האלה תמיד מגישים את הלחי השנייה? זו מזימה שנועדה להכאיב לידו המושטת של העם הפלסטיני. יודעים מה? לא מוותרים על גבעת זאב. חשיפה שהביכה את הפלסטינים גילתה כי בעת המסע ומתן, אבו מאזן היה מוכן לוויתורים מפליגים בהם להשאיר בידי ישראל את גבעת זאב אל חנן. שלום לכתבנו, צ'רלי שמש. היי רונית, שלום אלחנן. איך זה שהם היו מוכנים לכל כך הרבה ויתורים, ואנחנו לא ידענו לקבל את היד המושטת? זה רק קצה המזלג רונית, אליי דלפו עוד כמה ידיעות מהמסע ומתן. איזה ידיעות? אתם יושבים? נראה לי. אז ככה, הפלסטינים היו מוכנים להשאיר לנו גם את רחוב יפו ואת בנייני האומה. די! חכי, זה לא הכל. אל ג'זירה חושבים שיש להם זכות, אה? לא רואה אותם ממטר. אני מצטט ציטוט ישיר מפי עוזרו של אבו מאזן, שימו לב. בתנאים מסוימים נוכל לחיות עם מצב שבו חלק מתל אביב מאוכלס ביהודים. נו, מה אתה אומר על זה, מר ספקן? אני, לא שאני ספקן, באמת שלא, אבל תל אביב, גבעת זאב, הם כבר אצלנו, לא? אלחנן, זו מהפכה שאתה בכלל לא מבין. וחכה שתשמע את זה. אבו מאזן הסכים, במסגרת הסכם כולל, יש להדגיש, למסור לאמריקנים את ניו יורק. את ניו יורק כולה? יש על זה זעם עצום בעולם הערבי. קוראים לאבו מאזן בוגד. חלק גם מציעים לטבוח אותו בהמוניו. הוא פשוט סדאט החדש. הם בעצם מוותרים על כל העולם ומוכנים להסתפק בגבולות 67. אז משאירים לנו את מישור החוף. לא, לא. הם מתכוונים 67 מהצד שלנו. בכל זאת. אגב, ציפי לבני עמדה מולם וסרבה לוותר על כל חלק מירושלים. איזו אישה חזקה. שנייה, שנייה, אנחנו משבחים עכשיו את הפלסטינים שוויתרו, או את ציפי לבני שלא ויתרה? אני חושבת את שניהם, לא? אי אפשר, זה הפוך. טוב, רגע, אז בוא נעשה סדר. קודם כל, ולא שאנחנו מביעים דעה, כן? כל הכבוד לציפי לבני שהייתה חזקה, וגם הפלסטינים, על זה שהיו מוכנים כלומר, למרות שטוב, שציפי לבני אמרה להם ש... אלחנן, אתה פשיסט, וזה מעצבן אותי! אני לא רמזתי ש... אתה יודע שהוא לא חתם על התמיכה במכתב האומנים? השמועות רצות, רונית. הוא פשוט לא יודע להעריך ויתורים, זה לא... מה הוויתור? זה לא שלהם! אולי יוותרו גם על לונדון? יש גבול. נסיים בידיעה משמחת. דוח האנטישמיות השנתי מצביע על ירידה קלה במספר האירועים האנטישמיים בעולם. את הירידה הסבירו עורכי הדוח בכך שהיום תקיפת יהודים ברחבי העולם אינה אנטישמיות, אלא ביקורת לגיטימית על מדיניותה של ישראל. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. עיתונות אמיצה. Gracias.